פרק י"ב. ויצעק איש אפרים, ויעבור צפונה, ויאמרו ליפתח, מדוע עברת להילחם בבני עמון, ולנו לא קראת ללכת עמך? ביתך נשרוף עליך באש. ויאמר יפתח עליהם, איש ריב הייתי, אני ועמי ובני עמון מאוד, ואזעק אתכם ולא הושעתם אותי מידם. ואראה כי אינך מושיע, ואשימה נפשי וכפי, ואעברה אל בני עמון, ויתנם אדוני בידי, ולמה עליתם אלי היום הזה להילחם בי? ויקבוץ יפתח את כל אנשי גלעד, ויילחם את אפרים, ויקו אנשי גלעד את אפרים, כי אמרו פליטי אפרים אתם, גלעד בתוך אפרים, בתוך מנשה. וילכוד גלעד את מעברות הירדן לאפרים, והיה כי יאמרו פליטי אפרים אעבורה, ויאמרו לו אנשי גלעד, האפרתי אתה? ויאמר לא. ויאמרו לו, אמור נא שיבולת. ויאמר סיבולת, ולא יכין לדבר כן. ויוחזו אותו, וישחטוהו אל מעברות הירדן, ויפול בעת ההיא מאפרים 42 א'. וישפוט יפתח את ישראל 6 שנים, ויאמות יפתח הגלעדי, ויקבר בערי גלעד. וישפוט אחריו את ישראל אבצן מבית לחם, ויהי לו 30 בנים ו30 בנות שילח החוצה, ו30 בנות הביא לבניו מן החוץ, וישפוט את ישראל 7 שנים. וימות אבצן ויקבר בבית לחם. וישפוט אחריו את ישראל אלון הזבולוני, וישפוט את ישראל 10 שנים. וימות אלון הזבולוני, ויקבר באיילון בארץ זבולון. וישפוט אחריו את ישראל עבדון בן הלל הפרעתוני, ויהי לו 40 בנים ו30 בני בנים, רוכבים על 70 עיירים, וישפוט את ישראל 8 שנים. וימות עבדון בן הלל הפרעתוני, ויקבר בפרעתון בארץ אפרים, בהר העמלקי.